שנכתבו לא הושעו. רוב האומנות הכי טובה לא הגיעה לידי בני אדם. רוב הדברים שאנו רואים הם חלק קטן. רוב הדברים נסתרים מעיני האדם. הנמלים עושות עבודתן בשתיקה, הן לוקחות את האוכל אל אותה מלכה. התפוח רקוב, הוא נשאר פה כבר מאתמול ליד המדורה. הן לוקחות אותו בלי לחשוב על איזו עוד מטרה. פדה פאפה פאם, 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 פדה פאפה פאם. כמה כיף להיות ולא לחשוב על מהות העולם, על פשר הכל, מה זה להיות אדם. כל הדברים הכי יפים